מוריי ורבותיי, כבר כמה ימים שליבי שותת דם. זה נורא והיום מה שאני שומע יום יום. אני, ברוך השם, זכיתי להיות בתקופה של יסוד היתד נאמן בביתו של מרן ראש הישיבה, זיכרונו לברכה. מי שלא זוכר את הדמעות ואת הצער שסבל מרן ראש הישיבה עד שהוא הקים את העיתון, ומה הייתה הסיבה להקים את העיתון, למה הלך לו בחיים להקים את העיתון. העיתון הוא היה שופר של השקפה של עולם התורה, ואנחנו לא צריכים לשכוח איזה מלחמות היו לטשטש את ההשקפות של עולם התורה בתקופה ההיא. זו הייתה הסיבה העיקרית שמרן ראש הישיבה הקים את דגל התורה והקים את העיתון יתד נאמן. זכורני לילות שלמות שראש הישיבה לא היה יכול לישון מרוב צער ועגמת נפש על כל מה שלחמו נגד העיתון יתד נאמן. רצו לטשטש את ההשקפה של עולם התורה, והוא לא נכנע, והוא לחם ולחם. זכורני מאחד מהפעמים שהגעתי לארץ, נכנסתי אל מרן ראש הישיבה, ושם ישב הגויין הגודל רב חיים שאול קרליץ ורב נוסן זוכובסקי, ואני נכנסתי פנימה בחדר של ראש הישיבה, וראיתי אותו איך שהוא בוכה. אז הוא אומר, שאלתי אותו, כבוד הרב, מה קורה פה? הוא אומר, רוצים להרוס את היתד נאמן, והוא לא יכול ממש לנוח ולהיות בשלווה מתי שהוא רואה שכל מייסי יודוב עומד להתמוטט. יצאתי החוצה, ניגשתי אל הגויין הגודל רב חיים שאול ורב נוסן זוכובסקי ואמרתי לי, איך אתם שותקים? איך אתם רואים איך שהתרא בצער ואתם שותקים? אז הם אמרו לי, מה אנחנו יכולים לעשות? אז אמרתי להם, אתם לא יכולים, אני כן יכול לעשות. צלצלתי לרב חיים ברילנט, שיחיה, ואמרתי לו, רב חיים, אתה מוכרח לבוא עכשיו לביתו של ראש הישיבה. והוא הגיע מיד, ואמרתי לו, תשמע, מוכרחים לארגן כנס של כל בני התורה, לזעוק על קיום של יתד נאמן, שזה יהיה נחת רוח בשביל ראש הישיבה, וודאי בשביל הקדוש ברוך הוא. רב חיים ברילנט ארגן אז כנס ידוע, כנס יתד, ואז ראש הישיבה, זיכרונו לברכה, ביקש ממני שאני אדבר בשפה. אני לא רציתי, בגלל שידעתי שיש כל מיני השקפות וכל מיני דעות, ואני אולי אדבר קצת חריף. אז הראש ישיבה אמר לי, לא, אתה מוכרח לדבר. אז דיברתי בכנס, וברוך השם אחרי הכנס יצאה התעוררות עצומה בעולם התורה למען יתד נאמן, ומאז היתד נאמן עומד על רגליו. כמה טלפונים
צלצל ראש הישיבה לחוץ לארץ לגייס כספים על יתד נאמן. הוא עמד מההתחלה עד הסוף עם דמעות בעיניים. הוא רצה לראות את העיתון עומד על תילה, מכיוון שזה השופר של עולם התורה, זה השופר השקפתי. ואז הגיע הזמן שהוא בחר בנתן גרוסמן, רב נוסן גרוסמן, שהוא יהיה עורך, שמח עליו. זכורני לילות שלמים שישב רב נוסן עם הרב שך, והרב שך כיוון את הדרך, מה הוא צריך לכתוב, מה הוא צריך לזעוק. מרן ראש הישיבה היה כל כך מודק מהעתיד של העיתון, שהוא הקים ועדה של רבנים, והוא אמר שבוועדה לא יהיו בעלי בתים, רק רבונים גדולי תורה, והם יהיו בעלי בתים בין על הרוחניאס ובין על הגשמיאס. הוא דאג ופיחד מדס בעלי בתים, ועכשיו כואב הלב, שותה דם הלב, לראות איך שבעל הבית בא מניו יורק, הוא חושב שיש לו כסף, הוא נהיה בעל הבית, הוא רוצה להיות בעל הבית על השקופת של עולם התורה. אני אומר לכם שרב שך לא היה סומך עליו, אין לו שום קשר עם השקפה העדינה של עולם התורה. כואב הלב לראות איך שכולם פוחדים. מה הפחד? ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אומר לי הכסף ולי עזוב. יש לו כסף, אז מה אם יש לו כסף? לקדוש ברוך הוא יש יותר כסף. היום זה מצב שצריכים לחשוב בלי פחד על קיום של עולם התורה, על השקופה האמיתי של עולם התורה. זה המצב היום. רבותיי, כל פעם אני מבין יש מחלוקת של גדולי ישראל, אנחנו מכבדים כל דס ודס של גדולי ישראל. הרב שך היה אומר כל פעם, אני לא אומר קבלו דייתי, אני רק אומר זה דייתי, אבל זה צריכים לדעת שהעיתון הוא של הרב שך. העיתון הוא בונה תרס הקודש עם דמעות, עם כל הלב, כל הצער. הוא הקים את העיתון כדי שלעולם התורה יהיה שויפור. עבד הרבונים רק רבונים גדולי תורה. הוא לא רצה להכניס בעלי בתים, ועכשיו באים בעלי בתים בכוח. זה דרך התורה, לבוא עם משטרה, לבוא עם כוח, לגזול את העיתון ממנו ראש הישיבה. גוזלים ממנו, הוא בנה את זה, הוא יסד את זה, הוא סבל על זה, הוא הצטער על זה, נתן את החיים על זה. הכל נשכח, הכל נשכח. רבותיי, אנחנו מבקשים מהבעלי בתים שיעזבו את העיתון, שיזהרו. דם של הראש ישיבה בעיתון, דמו זועק. אתם לא יכולים לתאר, רבותיי, מתי שאני נזכר מכל מה שהיה,
נזכר כמה הוא מסר את עצמו כל כולוי. כולם שאלו, מה לאביעזרי עם עיתון? אביעזרי הוא צריך לחבר ספורים, מה יש לו עיתון? מה היה אומר מורון ראש הישיבה? השקופה שלו היא לא מתוירה. זה הבניין, זה ההמשך של עולם התורה. ודווקא הוא בחר בנתן הרב נוסן גרוסמן. והוא חינך אותו, והוא לימד אותו. מה זה השקופה סתירה? סתם להוציא בן אדם שהוא היה השופר של הרב שך. כזה הדרך. רבותיי, תעזבו, תחזרו לאמריקה. תדע לך, אולי יש לך הרבה זכויות, אתה מחלק הרבה צדקה, אבל שר אחד של מורון ראש הישיבה מוחק את כל הזכויות שלך. עכשיו אתה בלי זכות. וחוץ מזה רבו ישראל, אחינו לשם, אנחנו פה בעירנו, לועגים עלינו, לועגים. אומרים תסתכלו איך שנוהגים, כגנובים בלילה. זה הדרך שלו, היא לא מתוירו. אנחנו מתביישים, צוחקים, ודאי בארץ ישראל. ודאי שזה חילול השם, אוי ונוירו, וזה יגרום אכלי כס עצום. תיזהרו מן האש. אנחנו בתקופה גדולה שחיים, ברוך השם, של עולם התורה גודל, והשטן לא יכול לראות. איך שהציבור שלו לא מתיר גודל יום יום. איך שהשקוף הסנטירים מתחיל להשתלט. הם לא סובלים את זה. והסוט רוצה לחסל והסוט מרקט. לא זו הדרך. אדרבה. ברוך השם יש גדוי לישראל. ורוצים לדעת פרוטים, אפשר לדבר עם חתנו ובנשיאה, הגויין הגודל ומאיר צבי, ברגמן שליטה, הוא יודע מבפנים, תתעניינו אצלו. מה ידעתו של ראש הישיבה לעיתון? איך הוא מסר את עצמו לעיתון? ויש עוד שיודעים בדיוק. בגלל זה עומדים הרבונים על המשמור כל השנים, שחס ושלום ומורון הרב אליושיב שיחיה לאורך ימים טובים. כמה פעמים אומר אל תפגעו ביתד. היתד הוא קודש קודשים. קודש קודשים, שדם גדול לישראל בפנים. דמו של הראש ישיבה לא שוקט. רבו ישי, מה הוא רוצה הבלבוס הזה? הוא יביא לנו השקופת התורה. איפה הוא ינק את זה? איפה הוא למד את זה? שהוא היה פה בארגנטינה לפני כמה שנים, הייתי צריך ללחום על דברים שהוא רוצה לארגן. הוא לא מבין מה זה תורה, הוא לא מבין מה זה אוי לא מהתורה, לא מבין מה זה ילדי תינוקה של בייס רבון. אין לו מושג. ופה יש גדוי לישראל, גדוי לישראל, שממשיכים את הדרך
שרוצים שזה יהיה שויפר של אוילום התוירו. אז אפשר להבין את האופן, הצורה, כמו טרוריסטים, רוצים להשתלט על העיתון. יש דרכים, יש גדוי לישראל, אפשר להתיישב, אפשר לסדר, ברוך השם לא אלמון ישראל. אפשר כל דבר לעשות עם דרך נכונה, עם דרך אמס, עם דרך של תורה, עם דרך של אוילום התוירו. רבותיי, אני אומר לכם את האמת, כל כך קשה לי לדבר, שמה שאני חושש מהכל, את הפגיעה בגדול ישראל, מה שיכול להיות. זה יכול להיות חס ושלום פגיעה בגדול ישראל, וודאי אני בטוח שגדול ישראל לא אוחזים מכל הדברים האלה שיצא כזה חילול השם. אני עושה קריאה מפה, אני עושה לכם קריאה, רבותיי, תמסרו את זה לגדול לישראל שהם יטפלו, ולראות אם חס ושלום מותר לשנות מדעתו של מור ראש הישיבה. תתייצרו עם כולם ביחד, ביחד עם חתנו ובנשיאה, שאין מי שיודע כמו שהוא את המצב על מה לאחר ראש הישיבה, מה הוא רצה, ושלא יצא מזה חס ושלום חילול השם, שרק יצא מזה חיזוק התוירו, רק יהיה קיום של תוירו. רבותיי, מאז כולם שואלו, אני אמר לי פעם הראש ישיבה זיכרונו לברכה, 10 שנים לפני שיסד את דגל התוירו, אמר לי הראש ישיבה, צריך לעשות אגודת ישראל חדושו, רק אין לי כוח. אחרי 10 שנים הוא ראה שאין ברירה. אחרי 10 שנים יסד את דגל התוירו להרים את עולם התורה, להרים את כבוד התוירו, להרים את מלחמת התוירו. כל היה, אנחנו חיים היום מהמלחמות שלו. היום יש לנו צורה ברחוב בגלל שהוא לחם בדנו. הוא עסק כל היום, כל הזמן, שיהיה המשך לאילום התוירו, שאילום התוירו יהיה המלכות כגוי קודש וממלכת כהנים. הוא רצה שאילום התוירו יהיה ממלכת כהנים, שכולם יראו בהם אשר בכו אספור. אנחנו מתפעלים מכסף, אנחנו אילום התוירו מפחדים מכסף, דואגים, חוששים על כסף. אנחנו יודעים מי שיוצר רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה יש הצלחה. ואני זוכר מתי שרב בייניש, הגאון הגדול רב בייניש פינקל היה חולה, אז ניגשו אליו ושאלו אותו, מאין חי ירק זה? מאיפה חי ישיבת, מאיפה הכסף? אז הוא אמר להם, תהיו ער לך, יהיה לכם כסף. בן אדם שהוא ער לך, יש כסף. זה מה אנחנו צריכים להיות ער לך, רבו ישי. ער לך עם אמס. אמס לדעת שדס בלבטים, אופוק דס תירה. זה אנחנו צריכים לדעת. ואנחנו רוצים ודורשים מיד שיחזרו כל הגדולי לישראל, שעומדו עליהם לשמור על העיתון שהראש ישיבה בחר בהם. לא צריכים לעבור על סדר היום עד שהם לא יחזרו. הם צריכים לחזור
על העיתון שזה הראש ישיבה בחר בהם, שהם השויפור, הם יחזיקו, הם ימשיכו להחזיק את עם התורה. אנחנו צריכים למסור את המפתחויס בעזרת השם יזבורך למשיח צדקנו. איזה מפתחס נתת לו, איזה מפתחס ניתן לו, אם לא המפתחס של אמס, אבל המפתחס של השקופת התורה אמיתיס. רבותיי, אני אומר לכם את האמס, קשה לי מאוד להמשיך לדבר. אני פשוט ליבי דויב, ליבי כואב, מכיוון שאני זכיתי לראות איך שזה נבנה. היה לי את הזכות לראות בביתו של מורן ראש הישיבה זיכרונו לברכה, איך הוא דואג, איך כואב לו כל דבר, והוא רוצה שהעיתון יהיה השויפר האמיתי. ועכשיו הוא עומד בשומעים, ולמעלה בשומעים, והוא רואה איך שזה מושפע על הכבוד התורה. רבותיי, אני אבקש מכם, אל תיתנו לבעלי-בתים להשתלט עלינו. לא תיתנו להם להשתלט על עם התורה. עם התורה זה המיוחד. השבי לוי אומר הקדוש ברוך לי אנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא. יש לנו גם מיוחדת עם הקדוש ברוך הוא, עם השבט לוי. לקדוש ברוך הוא יש הנוגה מיוחדת עם השבט לוי. שבט לוי לא חל עליהם השיבוט. רחמנא ליצלן, היום אנחנו עומדים לפני מלחמה עצומה עם כל החילונים שרוצים לחסל את עולם התורה. אנחנו צריכים להיות מאוחדים. הם לא יכולים לנגוע בנו, הם לא יכולים. אם אנחנו נהיה מאוחדים, פרעה לא יכול לשבת את שבט לוי, ודאי שהם לא יכלו לשבת את עולם התורה. אם פרעה לא היה יכול, ודאי שהם לא יכלו. פרעה לא רצה לשבת את השבט לוי, רק לא יכול. מוישה ואהרון היום נכנסו לפרעה בלי לבקש רשות, ופרעה היה מוכרח לשתוק. למה שתק? שלא נתנו לו לדבר. הקדוש ברוך הוא סוטה מספיק. היום עולם התורה רוצים חס ושלום לחסל את עולם התורה. הקדוש ברוך הוא ייתן להם. הם לא יותר גרועים מפרעה, ואין להם יותר כוח מה שפרעה. הם לא, החזון איש היה אומר זיכרונו לברכה, הם רוצים לקחת, רק הם לא יכולים. למה לא יכולים? הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלצנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מיודו, על שנהיה ראויים, שנהיה עולם התורה עם השקופת האמס, עם השקופת של הראש ישיבה זיכרונו לברכה, שיהיה לנו את השויפר האמיתי, שהוא ידבר, שהוא יסביר את העולם כולו, איך נראה עולם התורה, איך זה עולם התורה. אז בעזרת השם נזכה בכל ביומנו לגאולה שלמה שאנחנו כל כך מחכים לו, ואנחנו נוכל למסור את המפתחויס למשיח צדקנו, מפתחויס ששומרנו על עולם התורה בתרוסו בקדושוסו, איך שמסרו נפשם גדולי ישראל מרב חיים וולוז'ין עד היום, ישיבת וולוז'ין,
הביס הלוי, כולם, איך שהם עשו נפשום על קדושת התורה. כך אנחנו צריכים למסור את נפשנו על קדושת התורה של הדור שלנו. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ונוסייתא דשמיא, ונצליח בעזרת השם. אין לי ספק שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, וזה נזכה בקרוב לגאולה שלמה אמן ואמן.